לא תאמינו מאיפה הסטייק הזה ואיפה אני עושה אותו. עכשיו מתחילים. קרניבורים יקרים, בואו תראו מה רמי לוי עשה, איזה שינוי הוא עשה בויטרינה שלו, במעדניה, של הבשר כמובן. בואו אחריי. היום השיפור ניכר בצורה משמעותית. נוכל למצוא פה בשר ארגנטינאי, נברסקה, פולני, הכי טובים שיש. בואו נראה איך טוחנים בשר כמו שצריך, לקבב בול כמו הספר. איזה כיף זה להיכנס מאחורי הקלעים בסופר. אז אנחנו בוחרים בשר טחון. אני תמיד ממליץ לקחת בשר שומני ועסיסי, מכיוון שהבשר בקר הוא מלכתחילה בשר יבש. אם אנחנו לא נשדרג אותו עם השומן, קבב שלנו יצא יבש, נצטרך לשתות המון מים. אז איך אני בוחר את הבשר? בוא נגיד אם אני לוקח קילו בשר, אני בוחר לי 750 גרם בשר, אני מוסיף לי שומן, מעביר את זה במטחנה. בואו תראו, הכל נקי, הכל מסודר, ותוכנים על המקום. בואו תסתכלו, מה קורה עם הבשר אחרי שאנחנו מרביבים אותו. אנחנו בעצם פותחים את כל השומן, שכל הטעם יהיה לנו. לא צריכים להוסיף פה לא נוזלים, לא סודה, שום דבר. קבבים זה נחמד, אבל אנשים באים בשביל סטייק. בשביל זה? באמת, בשביל זה באנו. סטייק נברסקה. מארצות הברית. רמי לוי היום לקח את זה צעד אחד קדימה, ומה שאנחנו יכולים למצוא בקצביות בוטיק בסופו של דבר, אנחנו יכולים למצוא גם ברמי לוי. אפשר להכין ממנו אחלה סטייק, וזה מה שאני רוצה בסופו של דבר. רמי לוי לוקח את שלוש הגדולות, בשר ארגנטינאי, פולני, וכמובן ארצות הברית נברסקה. זה שינוי מאוד מאוד קריטי לנו הצרכנים, כי המחירים שהייתם קונים בקצביות הבוטיק, אתם יכולים עכשיו להשיג את זה במחירי רמי לוי. זה אומר שינוי משמעותי לכיס שלכם, אותה סחורה, אותו דבר, כיף גדול, אז אותו בשר, פחות כסף, מחיר של רמי לוי. איזה כיף. השינוי הזה קורה במהלך השלוש שנים האחרונות, שרשת רמי לוי לקחה בעצם ניהול של הקצביות על עצמה. אנחנו משנה לשנה השתדרגנו עם הבשר, הבנו את הדרך לאן אנחנו רוצים להגיע. לקוח שנכנס לסופר רמי לוי, צריך להבין שהוא קונה פה אותו בשר, מה שהוא קונה בקצביה. יש לנו טיפול בסחורה, יש לנו סחורה מצוינת, גם משויש, גם פחות משויש, לכל כיס, לכל טעם, ואנחנו מחכים לכם. ממש סטייק רבולושן, נקרא לזה. כן. מה אתה עושה? רוצים לפתוח מים גלבי רמי לוי. סטייקים כאלו ואני לא אתם, איזה יופי. איך אני אוהב את הריח הזה? בוא נראה. זה החלק שאני הכי אוהב. פגז, מי המאמין שאני אוכל סטייק הזה ברמי לוי? אחרי שאפנו על הסטייק, הגיע הזמן לאכול את ההמבורגר שהכינו לנו במקום. תראו כמה ג'וסי. אני נטו בשביל לטעום פה את הבשר. רק רוצה להראות לכם כמה הוא ג'וסי. ביס. פינו. יש לנו פה הרבה מאוד בשר. עכשיו נכין את הנברסקה שלנו. מלח. עכשיו הנברסקה שלנו על העצם, שזה בעצם אנטריקוט מארצות הברית. ניתן לו קודם כל חריכה טובה. נהפוך אותו לצד. איך אני אוהב שהכל בועות. זה בשר פולני. אתם יכולים לראות. איזה שיוש מדהים. אפשר לראות את הגודל, שזה בשר שמגיע מארצות הברית עם העצם, וזה בשר פולני, איכותי, מדהים. ועכשיו, כמובן, ניתן ביס. הגיע הזמן, לא? זה הנברסקה שלנו, על העצם. כמה הוא ג'וסי. לא אמרתי שאני אוכל סטייקים כאלו אצל רמי לוי. עכשיו אני יודע, וגם אתם.